אני מגיע עכשיו מביקור בחטיבה להתיישבות, והנה נמצאים פה אנשי התיישבות, מיד יגיע גם ראש החטיבה, שעושים באמת עבודה נהדרת בליישב את ארץ ישראל בכל חלקי הארץ. לצערי שמענו שהתקציב שהממשלה מציעה מביא את התקציב הנמוך ביותר שהיה אי פעם לחטיבה להתיישבות. כמובן זה עדיין לא עבר את הכנסת, אבל זה מה שהממשלה הזאת, ממשלת 10 מעלות ימינה, מציעה. אני הייתי חבר בשתי הממשלות הקודמות, ואנחנו פעלנו וגם חגגנו כל בנייה שהייתה בהתיישבות, כל אישור של תוכניות. רק לא מזמן היינו אצל שי, איפה שי? לא מזמן היינו אצל שי, אצל ישראל. אנחנו נמצאים בכל מקום שבו אנחנו רואים את הארץ הולכת ונבנית, והדבר הזה בדיוק הפוך למה שאנחנו רואים כרגע. אנחנו רואים כרגע ביטול של תוכניות, הקפאה של תוכניות. ההבנה שלנו הייתה שב-1967 הכיבוש לא התחיל, הכיבוש הסתיים, וארץ ישראל הושבה לבעליה החוקיים, העם היהודי, אחרי שנים רבות שלא הייתה בידיהם. ואת הדבר הזה פעלנו כדי לחזק, מתוך הבנה שהשלום שכולנו מייחלים לו, כולם מייחלים לשלום, יבוא רק כאשר התקווה של אויבינו לסלק אותנו מכאן, וכשאני אומר מכאן זה לא מיהודה ושומרון, וזה לא מאותניאל, וזה לא מעלה שומרון, אלא זה מיפו ועכו וחיפה וכל מקום שאנחנו רואים אותו כארץ ישראל. התקווה הזו היא המקור לטרור, וכשהיא תעקר מליבותיהם של אויבינו, אז ורק אז אנחנו נחווה שלום. ולכן ההתיישבות בכל חלקי הארץ ובפרט ביהודה ושומרון לא רק שאיננה מחסום לשלום, היא הדרך האחת והיחידה להגיע בבוא היום, אולי עוד שנים, להגיע לשלום. ולכן אני רוצה לחזק אתכם, ראשי היישובים, ראשי המועצות, לחזק אתכם במאמץ שלכם לבנות את הארץ, חרף כל האיומים וחרף כל הקשיים, לצערי גם הקשיים שאנחנו רואים מצד הממשלה כרגע. ואנחנו נפעל יחד איתכם כדי להמשיך את הדבר הגדול הזה שיזכר לדורות, ובזכותו מדינת ישראל, עם ישראל, ימשיכו להתקיים ולהתחזק עוד הרבה מאוד שנים. אנחנו נפעל יחד איתכם גם כדי להפיל את הממשלה הזאת, שהיא לא רק שלא 10 מעלות ימינה, יש שיאמרו שהיא 180 מעלות ימינה.